ולא נשקים כמובן. הדבר השני, שהנשק הזה, הרבה מהמפגעים, זה נשק שהיה להם בבית, זה לא שהם קנו נשק לטובת הפיגוע. עכשיו, אלא גם את הקנה עצמו, הכל מיותר נשק. מאז שרונה ועד היום, כמעט 7,000 שקלים באותו נשק. שרונה הלכו לעשות מצווה, חברו להם. מדביקים כל סמים. שלום לכם, אני סיימתי עתה הערכת מצב יחד עם שר הביטחון, הרמטכ"ל, אלוף הפיקוד, השב"כ והמשטרה. אני מתרשם מהעבודה הגדולה שמתרחשת כאן, שנעשית בהנהגת הרמטכ"ל יחד עם אלוף הפיקוד וכל הגורמים המקצועיים. יש כאן עבודה גדולה מאוד נגד הטרור הפלסטיני ביהודה ושומרון, במודיעין, במעצרים, בפשיטות, במבצעים. זה נעשה בתושייה רבה מאוד, במרץ רב, עם חתירה למגע. ואני רוצה לתת דוגמה אחת שאתם רואים אותה לפניכם. ב-2015 כמעט שלא היו תפיסות של בתי מלאכה. ב-2016 היו 43 תפיסות כאלה, החרמת ציוד, מעצר אחראים, סגירת בתי מלאכה. ויש כאן מאמץ גדול מאוד שלנו למנוע את הפיזור, הייצור והפיזור של כלי נשק, שהם כמובן מביאים לאסונות גדולים, גם בתפיסת כלי נשק, רובים וכדומה, הייתה עלייה דרמטית, אבל יש לנו עוד אתגר גדול לפנינו. אנחנו מודעים לעובדה שהרשות הפלסטינית, לצערנו, לא רק שלא מגנה את הטרור, הנה בפעילות האחרונה, הפיגוע האחרון שהיה, היו בפתח אלה ששיבחו את זה, ואנחנו יודעים שאנחנו גם עומדים בפני שינויים מדיניים דרמטיים, אני חושב שחלקם מאוד מאוד טובים בישראל, ולצערנו עדיין לא הגענו לייצוב המצב. אבל מה שאני התרשמתי היום זה שהמאמץ הזה של צה"ל וגורמי הביטחון הוא משמעותי, יש בו כמה פריצות דרך משמעותיות, טכנולוגיות, מודיעיניות ואחרות, שאני חושב שמובילות לכיוון הנכון. אנחנו צריכים לגלות ערנות, והמאבק תמיד, בטרור תמיד לפנינו ותמיד לנגד עינינו. שר הביטחון, בבקשה. קודם כל, אני רוצה עוד פעם להודות לכל כוחות הביטחון, לשיתוף פעולה בין כל הזרועות, המשטרה, השב"כ, מתאם פעולות בשטחים, מינהל האזרחי וכמובן צבא. אני חושב שאלוף פיקוד המרכז פה מנצח על המקהלה בצורה מאוד יעילה, ומזמן לא ראינו כזה שיתוף פעולה בין זרועי. הדבר שהוא מדאיג פה, הסתה שהיא באה כאורה מלמעלה. כל מה שראינו בימים האחרונים זה הוראה ישירה מאבו מאזן לאימאמים בתוך המסגדים להסית. והסתה הזאת יש לה גם לצערי השלכה ישירה על השטח. אנחנו בכל אופן עוקבים בדריכות, וכל אותם ניסיונות להפוך את הפיגוע לאירוע הסתה, גם בעמודי פייסבוק של פתח, גם סירוב מרמאללה, ממוקטעה, לגנות את הפיגוע הזה, גם אותה מסע הסתה שראינו בעזה, וקריאות שמחה וסוכריות שחולקו גם ביוש, גם בעזה, זה למעשה הפרצוף האמיתי. מי שחושב שבאמצעות הפחדות, לחץ, ועידה בינלאומית ישנה פה את המציאות, הוא טועה. במקום לשבת ולדבר ולהידבר איתנו, הניסיונות הפחדה, הניסיונות הסתה, זה באמת תרומה שלילית לכל היציבות ולכל הליך מדיני, ואני מקווה שנדע גם לגבות מחיר מהצד השני על כל ההסתה הזאת ועל כל הניסיון להפחיד אותנו, ואין שום כוונה
פה לסטות משהו מהחלטות שקיבלנו. אני רק רוצה להוסיף לדברים שנאמרו כאן, מדד אחד שיגיד לכם הרבה מאוד. פיגוע בשרונה היה לפני כשנה. בעקבות הפעולות שנעשו כאן, בתפיסת בתי המלאכה, בפעילות התערבותית יזומה אל מול כל שרשרת הייצור ושרשרת הפיגועים, עלה מחיר כלי הנשק של אותם קרלונים ואמצעים אחרים, עלה בערך פי שישה בשנה אחת. אין לך אינדיקציה טובה יותר ליעילות של הפעילות, אם כי אני אומר לכם, אין דבר כזה הצלחה הרמטית. ולצערנו עדיין יש לנו איומים ומעט לעת ניסיונות של פיגוע ירי ביהודה ושומרון, אבל המערכת פה עובדת, והיא עובדת בנמרצות גדולה מאוד, ואני מוכרח להגיד עם יצירתיות גדולה מאוד, עם שיטות חדשניות, שחלקן אני לא הכרתי, ואני שמח שהכרתי אותן היום. תודה רבה לכם.